טיפולים אמיתי. אמא הורג יתושים והורג זבובים. בית שנבנה ב-1887, כל השנים היה בחזקת בית שלא מתקרבים אליו, בית מסתורי, היו פה חולים מצורעים. אנחנו לא יכולנו להיכנס לכאן, אי אפשר היה. בגלל זה היה חשוב להגיע לכאן, לצאת מוקדם מהבית ולרוץ ולא לפספס. סוג של מציצנות, לראות, להרגיש, להציץ, סקרנות. אותם אנשים שמנסים להיכנס לשערים נעולים ולא מצליחים, ופתאום יש דלת שקוראת להם להיכנס פנימה. זאת מהות האירוע, זו גדולתו של האירוע. אני הייתי חונה פה המון פעמים. תמיד הייתי עומד בחלון ואומר, מה זה הבית הזה? והנה היום הזדמן לי לראות כמה בתים כאלה, וזה נפלא. אנחנו פשוט מדביקים את האבן. כל הפינות אתם רואים שם כפס מאוד ברור, אבל זה עובי האבן, נקודה סוף. בית פרטי, בכל אפשר להיכנס או לראות, וזה הכיף. טוב, שאלות אחרות. באים בעצם להתחבר אל אותם סיפורים ולאותם מבנים ולהיסטוריה ולעיר ירושלים. הבניין הזה עמד על הכביש פה, והיה צריך להרוס את זה ולא לפגוע בתנועה וברמזורים ולמשוך את הכל פנימה. מבנה היסטורי, זה מעניין מאוד איך מטפלים בו, איך מתמודדים עם השימור שלו ועם החידוש שלו. תשמע, ירושלים זה עיר שיש בה הרבה מאוד פנינים. היום יש 100 מבנים שהרבה מאוד מעניינים אותי. זה סוג של חגיגה. העיר מתמלאת באנשים, זורמים ברחובות יחד עם המפות. מרשים אותי הכניסה פה של הדלת, הציור של הקיר, גם לראות פה את תיבות הדואר. א', זה מזכיר את הילדות שלי. בניין הדואר המרכזי נבנה בשנים 1934 עד 38. הוא מהווה את החלק האמצעי מבין 3 מבני ציבור. אני שמח שהנה עכשיו כולנו באים לראות את הבתים מבפנים. זה יום שעושה חם בלב. אתה יודע, אתה עובר בירושלים, אתה עובר ליד המבנים, פתאום אתה רואה אותם מבפנים, אתה מרגיש משהו אחר לגמרי. ראינו את מגוון האנשים, את הדעות. אין לי ספק שהעיר זקוקה לזה, העיר רוצה את זה, והעיר תמשיך לקבל את זה עוד הרבה מאוד שנים.